הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם. שיעור למתחילים. עמודים סמך זין, סמך ח', סמך ט', בפרשת מקץ. אנחנו נמצאים באות רשמם א', בסמך ו', ומספר לנו שהאותיות נתגלגלו, ובאו באלפא בטא. כאשר עולים למעלה, בעולמות העליונים בשביל ההרמוניה הכללית של העולמות העליונים, שזה הסדר הראוי והנכון בעולמות העליונים, ט' ור' צריכות להתחבר. באה ט', עלתה ט', היא צריכה לשבת ליד הר', שם מקומה, לא רוצה, עושה ברוגז. שואל אותה הקדוש ברוך הוא, תגידי מה קורה? גוער בה, ואמר לה, ט', על מה את עולית ואינך מתיישבת ליד הר'? אומרת לפניו, תראה הקדוש ברוך הוא, המילה הראשונה מופיעה בתורה היא טוב. אתה עשית אותי בראש שמילה טוב. אתה רוצה שאני אשב ליד ר' שהיא מתחילה ברע? אני לא רוצה לשבת ליד רע. אמר לה, תשובי למקומך. תשבי ליד הרע, כי את צריכה להתחבר ברע. למה? מכיוון שצריך לברוא את האדם דרך האותיות, והאדם צריך לברוא טוב ורע. ואם הוא לא יברוא טוב ורע, הוא לא יכול לקבל את ההטבה השלמה. לכן, את תהיה בימין, והרש תהיה בשמאל, ואתם יחד תתקללו באדם. תסביר לנו בעל הסולם. על מה מדובר כאן? מה זה המשחק הזה באותיות? מדובר בעולמות העליונים ובנפש האדם. אז בעולמות העליונים יש תהליך שנקרא צמצום ב'. בצמצום ב', כמו רות ונעמי, יש חציית המדרגה. כל זמן שהבורא ברא את הבריאה מלמעלה, הוא נתן רק רצון לקבל. הרצון לקבל הזה היה מורכב. היות ואי אפשר היה לעשות את העבודה על כל הרצון לקבל, אותו רצון לקבל נפרד לשניים. לרצון להשפיע ולרצון לקבל שברצון לקבל. הרצון להשפיע הוא נקרא האות ט', והרצון לקבל הוא נקרא האות ר'. הרצון לקבל, האות ט', בא ותקנה את עצמה. שזה נקרא גלגלת ועיניים, או אותיות מי דשם אלוקים. האות רש זה אותיות אלה דשם אלוקים. והם נפרדו מי ואלה. דהיינו, רצון להשפיע ורצון לקבל. עד אז לא היה כזה דבר רצון להשפיע. לכן, עד צמצום ב', עד שהרצון נחתך לשניים, לא הייתה מציאות שיהיה אור חסדים בעולם, לבד. אם הוא היה, הוא היה יחד עם אור חוכמה. כי אין דבר כזה רצון להשפיע לבד. ברגע שנהיה רצון להשפיע לבד, הכל היה טוב. לכאורה, לרצון להשפיע, לטוב. לא היה לו שום צמצום, כי אין צמצום על אור חסדים. אז הוא הרגיש שלם, הרגיש טוב, אין עליו דינים, אין עליו חוקים. הוא אומר, אני מאמין, מה שעושה הבורא הכל בסדר, אין דינים. אומר לו הבורא, לטוב הזה אין ברירה, אתה צריך לשבת גם ליד הרע. שואל אותו למה? כי אתה לא יכול לקבל גדלות. ואני מרגיש בסדר, נכון. אני מבין שאתה מרגיש בסדר, אבל ההטבה השלמה של אור החוכמה לא יכולה להינתן. היא צריכה להינתן על הרצון לקבל, כי זה מה שבראתי בעולם. על הבסיס הזה נתתי את האור של מטרת הבריאה. צריך להשתמש גם באותיות אלה. כמו שמשה לקח גם את הערב רב. אומר, אבל זה רע. אומר, נכון, אני מבין שזה רע. אבל את הרע הזה צריך לתקן. אומר, אם אני אתחבר לרע, שזה להעלות את אותיות אלה למי, שעוד פעם יהיה שם אלוקים מלא. שם אלוקים זה דינים. וזה היה המצב שבו הוא אומר למי או לתת, את חייבת לשבת יחד.
עם הרש. ואז כשתתיישבו יחד אני אברא את האדם, את יהיה בצד ימין, הוא יהיה בצד שמאל, אני אתן לכם תורה שתוכל לחבר ביניכם, ואז כשתתחברו יחד יוכל להיות צד האדם שבאדם, שנקרא קו אמצעי, שיוכל לקבל את ההטבה השלמה. וזה יהיה התיקון. באה ושואלת אותו, הכל טוב ויפה, אבל יש פה בעיה הרבה יותר סבוכה. שואלת מה הבעיה. אומרת, הבורא יתברך, פה בעליונים יש חוק. פה אנחנו עוברים גם למבט הנפשי קצת. אומר, השורש שולט על הענף, והענף מתבטל אל השורש. שואל את התת, את הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה שאני אתבטל ואני אבוא ויתחבר עם הרש, אבל הרש, אז שהוא הרצון לקבל, הוא יהפוך להיות השורש, והוא ישתמש בי באמונה בשביל הרצון לקבל. כי אני רוצה להאמין כי יהיה לי טוב, אני רוצה להאמין כי תהיה לי בריאות יותר טובה, אני רוצה להשתמש באמונה בשביל המדע, וכן הלאה. שואלת, מי פה יהיה הכלל ומי פה יהיה הפרט? מי פה יהיה השורש ומי פה יהיה הענף? אומר לה, את צודקת. יהיה שלב כזה שבו חייב לתת את ההשתוקקות העצמית, את הרצון הפרטי, את צד החומר בעולם שיהיה שולט. ומה יהיה אז, היא אומרת? תהיה מצב של דינים. ואני לא אתן לזה לקרות. מצד אחד אני חייב לתת לרצון לקבל זמן מסוים של שליטה. זה כמו ירידה, אבל זה יהיה לצורך עלייה. יש שלב שבו ההשתקעות העצמית, הרצון הפרטי, ישלוט בעולם. שהחומר ישלוט בעולם. אבל באמת, את התת, שזה מבחינת הצורה בעולם, היא תשלוט. על מה היא פוחדת כל כך? היא אומרת, צורה הרי חייבת להיות בעולם. ואם החומר ייקח את הצורה, תהיה רק צורה בלועה בחומר. רק צורה שנותנת את הכוח לחומר להתקיים. תהיה נשמה שרק באה להניע את הגוף ולתת כוח חיות לכל התאוות הגופניות, לכל ההשתוקקות העצמית, שאפילו אם ישמרו תורה, ישמרו אותה רק מפאת הרצון לקבל לעצמם. מה יהיה אז? אומר לזה לזמן, אני אתן איסורים. והדינים הקשים והמרים הללו יכריחו את כל החומרנים ההם, את כל הגאוותנים שרוצים רק את הנקודה הפרטית שלהם, שמרגישים שהם יכולים לבד להיות בלי הטוב הזה, בלי האמונה, בלי הכלל, הם ייפגמו. לפעמים זה ייקח להם שנים. לפעמים זה ייקח להם כמה גלגולים. לפעמים האדמה צריכה לבלוע אותם כמו את קורח ועדתו. ולמרות שהם יבואו ויגידו, אבל גם אנחנו נבראנו מהשם. גם אנחנו קדושים, גם הרצון לקבל הוא קדוש. מה עם הפרטיות? היא לא חשובה? אומר להם, משה רבנו, כן, היא חשובה. אבל תזכרו שאתם גם שרתם סביב עגל הזהב, אלה אלוקיך ישראל. ושחררתם את תמי שהוא עניין האמונה. ומשה רבנו, שירה לכם, השטן כאילו מיטתו, של משה רבנו כבר מתה, מתה כבר האמונה, מה שצריך לשלוט זה הרצון הפרטי, כי מה עם הרצון הפרטי? בשביל מה בורא ברא את הפרטיות? מה עם חופש הפרט? ואז כל המערב דוחף לחומריות הזאת, כל העולם הזה דוחף לחומריות הזאת. אבל בסוף לא תהיה ברירה. ואז את תחזרי, ואת תהפכי להיות השורש, ותהיה לא צורה בלועה בחומר, אלא צורה שמחוץ לחומר. והצורה שמחוץ לחומר היא צד הנשמה. ואז הנשמה תשלוט בעולם, האמונה תשלוט בעולם. בלי לבטל את החומר, אלא שהצורה תוכל להיות מחברת בין בני אדם, בין עולמות, ובעיקר בין הנברא לבורא, שזאת נקראת אהבה. ולכן את צריכה לרדת ולהסכים להתחבר גם עם הנקודה של הפרטיות.
זה אומנם קרה פעם אחת, אבל זה עתיד לקרות כל פעם מחדש. וזה כל העניין שבא ומספר לנו הזוהר הקדוש, היות וזה המנגנון שפועל בעולם, אז בא וסיפר לנו את הסיפור של יוסף בחלום פרעה, שש שנות רעב ושנות צורע. ובשנות הרעב אסור להוליד ילדים. אסור לקבל מסקנות בעת הירידה. אסור בעת התעוררות הפרטיות להתרבות ולהוליד מסקנות. מה צריך לעשות? צריך לא להחשיב את המחשבות שמרוצצות את מוחו של האדם. כי פתאום אדם נהיה מרגיש יותר חזק דווקא בנקודות האלו. אבל זה חוזק מזויף. זה הכל מתפרק אחר כך. אבל אחר כך צריך תירוצים. אכן אומר, וליוסף יולד בטרם תבוא שנת הרעב. את המסקנות הוא הוליד לפני שבאה הירידה. ואז כשבאה הירידה, במה הוא משתמש? בכל מה שהיה לו בזמן העלייה, בזמן בניית האמונה, בזמן התת. אומר, כרגע, ברגע שהתת, הטוב, שולט, אז גם שיבואו שנות הרעב, ונדע ששם לא מולידים, אז נוכל להשתלט על כל הרע. והרע יהיה שליח של הטוב. לכן אדם אומר שצריך האדם בעת ששולט את שנת הרעב לסתום המעיין של ברית קודש שלו. כדי שלא לתת מקום לשמאל להתרבות בעולם. דהיינו לדעות הפרטיות. והן לא חשובות, הן חשובות מאוד. אבל בלי לבגוד בברית. לכן דווקא יוסף. שיוסף הוא שמירת הברית, הוא כוח הזכר, הוא כוח המחבר, הוא שומר הברית ולא פוגם באמונת אביו, גם כשבאה אשת פוטיפר, גם כשקשה, גם כשיורד לבור, גם כשנמצא בבור ואומרים עליו דברים קשים מאוד, הוא לא בוגד ברעיון של הצורה שצריכה להיות היא השורש, והחומר, הפרטיות, היא רק אמצעי לצורה. וזה מלחמה תמידית בעולם. מי ישלוט? מעט מחזיקים בעניין הצורה שהיא תשלוט. והצורה, לכאורה, היא לא הגיונית הרבה פעמים. אבל היא אמיתית. שמי שחווה אותה פעם אחת, ברור לו שהיא הדבר האמיתי והנכון. וזה קורה לנו גם במקרים פרטיים בחיים. שאדם יודע שהוא צריך ללמוד. אבל יש לו תירוצים. איזה תירוצים? אם אדם נותן לשמאל לשלוט בעת הירידה, ולא יודע לסתום אותו בבחינת מנעולה, שנועל את כל המקרים, אז הטומאה והרע מתגדל בעולם. אבל זה כבר, איך הוא מתגדל, ומה האמצעים לנהוג כנגד הטומאה, נדבר בשיעור הבא, רק נגיד דבר אחד בשיעור הזה, שכאשר עולות מחשבות כאלו, צריך לא לתת להם חשיבות. לא שקשה שהם לא יעלו בעת הירידה. אבל צריך להגיד, נכון, עולות המחשבות, אבל זה סתם. מה, אבל אני מרגיש אותם. אני מרגיש ואני יודע שהם סתם. ברגע שאני נותן להם חשיבות, אז אני לכאורה צריך לתת עליהם תירוצים. אני לא צריך לתת עליהם תירוצים. הייתה לי החלטה, אני הולך לפי החלטה שלי. רוצה להסיק מסקנות? אני מחכה לזמן העלייה, רק בזמן העלייה אני מסיק מסקנות. לא מולידים בזמן הירידה. מולידים, מתרבים בזמן העלייה. עד כאן היום, תודה רבה.